שלום בני ישראל, הנה השבוע ביום חמישי, ראש חודש ניסן, ראש השנה למלכים, ביום הזה כשהוא קובע מתי יבוא משיח. לכן כולנו צריכים להגיד הרבה תהילים, לעשות הרבה התבודדות, וכשהוא בראש שלנו תביא את המשיח. אין, זה יום שאתה קובע מתי יבוא משיח, תרחם על כל העולם הזה, כל העולם הזה זקוק לישועות שלך. כל העולם כולו, כל שכן עם ישראל, ממש, וכל אחד בפרטיות מה שעובר עליו, לכן כל אחד צריך לבקש משם, תביא את המשיח, תביא את המשיח, תביא, פשוט ממש, זה היום, היום שבו הוא קובע מתי יבוא משיח. זה היום, לכן כל אחד יקדיש זמן, להתפעל על זה. חייבים, אף אחד לא יתעצר. שהשנה הזאת ממש, באמת כולנו נפעל, צער ובקש מהשם רחמים, שעוד השנה הזאת יבוא המשיח, בלי איסורים, בלי מלחמות, בלי פיגועים, בלי קרונות, רק על שמחה ואמונה, אמן כן יהי רצון.